אחרי שארגון הסטודנטים היהודי הלל דחה את הרצאתה של סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי באוניברסיטת פרינסטון שבארצות הברית, התנצלו ראשי הארגון ואמרו, לא התייחסנו אליה בכבוד הראוי, זה מקרה בודד. תעלה אינריך כתבתנו בארצות הברית, סגנית השר חוטובלי חוזרת היום לארץ אחרי מסע הסברה בארצות הברית, מה תוכלי לספר לנו על הביקור שלה שם? ציפי חוטובלי הגיעה לכאן כדי לחמש את הסטודנטים הפרו-ישראלים בקמפוסים בכלים רשמיים ואינפורמציה שיעזרו להם מתמודד עם פרופגנדה פלסטינית ועם ארגון ה-BDS. אבל ביום שני, הנאום שלה באוניברסיטת פרינסטון בוטל לא תחת לחץ של אחת הקבוצות האלה, אלא תחת לחץ של ארגון יהודי פרוגרסיבי שהסטודנטים שלו העלו עצומה, שאמרה שעצם ההזמנה של חוטובלי היא למעשה הפרת מדיניות של ההלל של אותה אוניברסיטה, כיוון שהיא אינה מאמינה בפתרון שתי מדינות לשני עמים, או כיוון שהיא סבורה שההתנחלויות הן דבר חוקי, למעשה הם קראו לסגנית שר החוץ גזענית, כך במילותיהם. אבל כאן בניו יורק הסיפור הוא אחר, למרות לחץ ולא מעט התנגדות צריך לומר, חוטובלי כן הגיעה אתמול ל-NYU, אוניברסיטת ניו יורק, שם היא פגשה סטודנטים, דיברה איתם, סיפרה להם על עצמה בין היתר, והסבירה להם למה למשל היא משתמשת במונח יהודה ושומרון ולא הגדה המערבית, או למה היא לא רואה את הסכסוך הישראלי-פלסטיני כסכסוך על אדמה. Most of you think it's about territories, it's about settlements, well... It would have been a nice argument if the year was 1980, if the year was 1977, if the year was 1967. At 2017, no intellectual can claim that the conflict is about it. אגב, נשיא ארגון הלל העולמי הגיע במיוחד אתמול לאוניברסיטת ניו יורק כדי להתנצל בפני ציפי חוטובלי על אותו ביטול של הנאום שלה באוניברסיטת פרינסטון. הוא גם הציג אותה בפני הסטודנטים של NYU והתנצל בפומבי. כן, לפחות התנצלו, והיום ה-8 בנובמבר, אמריקה מציינת שנה להיבחרו של הנשיא טראמפ. איך הוא חוגג את ציון הדרך הזה? כן, בכל מקום בארצות הברית היום מציינים את יום השנה להיבחרו של הנשיא טראמפ, ולא מעט אנשים כאן גם עושים היום חשבון נפש, אבל הנשיא טראמפ עצמו הוא לא נמצא באמריקה, הוא עדיין ממשיך את הביקור שלו במדינות שונות ביבשת אסיה. היום למשל הוא הגיע לסין, הוא ימשיך משם לווייטנאם ולפיליפינים, אבל אתמול הגיע הרגע האמיתי של הנשיא טראמפ, הוא נתן נאום באמת חוצב להבות בדרום קוריאה, שכולו מכוון לאיש הטילים הקטן, לקים ג'ונג און, אותו הרודן מצפון קוריאה, והוא אמר לו, המדינה שלך היא גיהנום, גיהנום שלאף אחד בעולם לא מגיע. הכותרת של הדברים של טראמפ היא, אל תנסו אותנו. הנה. Today I hope I speak not only for our countries, but for all civilized nations. When I say to the North, do not underestimate us, and do not try us. We will defend our common security. our shared prosperity and our sacred liberty. עד כאן מניו יורק. כן, תודה רבה לך טל, פרשנים שלנו. אם נחזור לסיפור של סגנית שר החוץ חוטובלי, מסתבר שלא רק ארגוני ה-BDS מחרימים אותנו. כן, זה לא רק גליץ', זאת אומרת, זה לא טעות שקרתה וזהו, כמו שמנסים להציג את זה. חייבים לשים את האצבע על הדופק ואת הלב למקום הנכון. ומה שקורה היום זה שביהדות ארצות הברית יש ממש פער שהולך וגדל בין מה זה העם היהודי לבין מה זה מדינת ישראל. כן נאמנות לעם היהודי, סוג של התנתקות הולכת וגוברת מעם ישראל. היהודי האמריקאי הוא דמוקרטי מיסודו, הוא מתקן עולם מיסודו, הוא פרוגרסיבי מיסודו, הוא נאור מיסודו. כן, ובכל זאת גלית, אותם שליחים של הלל הם שליחים ישראלים, ארגון שממומן על ידי משרד התפוצות. זאת האנורמליה, וזה באמת דרך מאוד מדאיגה לראות עד לאן זה חודר. זאת אומרת, אנחנו מכספי מיסינו מממנים ארגון שבא ואומר שהקיום שלנו פה הוא לא לגיטימי, זאת אנורמליה, זה פרדוקס ענק, וזה הולך וגובר, וזה מדאיג אותי אישית מאוד. כן. ואם לשים את הנקודה המרכזית, על מה שקורה לא רק ביהדות ארצות הברית, אלא הייתי אומר, בכלל ביהדות העולם, החלוקה היא מאוד מאוד ברורה. היהדות האורתודוקסית, גם אם היא לא ימנית מוצרת כולה, היא נמצאת עם ישראל. עם ממשלת ישראל, עם מדינת ישראל, גם אם יש חילוקי דעות בנושאי דת או מדינה, הם תומכים בישראל בכל נימי ליבם בנפשם. למרות שהאחוזים הם בטלים בשישים. לא, דרך אגב, זה לא בדיוק ככה. קודם כל, זה לא בדיוק ככה. המספרים מזמן כבר השתנו. ואילו היהדות הרפורמית והקונסרבטיבית,
נמצאת הרחק בצד השמאלי. כן, בני, אבל פה אנחנו מדברים על שליחים ישראלים שמתמיינים על ידי הסוכנות היהודית. 100%, קודם כל, שוב, זאת אנומליה. לא, זה בלתי מובן, זה אבסורד לגמרי, זה דבר רזוי לגמרי. אבל כשמגיעים ישראלים לשם, וחלקם יכול מאוד להיות שהם גם נמצאים מרחק בצד השמאלי של המפה הפוליטית, ומתחברים שם יפה מאוד לציבור לא קטן שנמצא בארצות הברית, שנמצא שם, ומה שנקרא, משתפים פעולה יפה, אפשר לקחת את ציפי חוטובלי שבאמת מסמלת, כן, לא רק מסמלת ימין, היא מסמלת ימין, היא מסמלת יהדות, היא מסמלת מסורת אורתודוקסית. אני רוצה להרחיב. בכלל הפתיחות הזאת של בוא נדאג לחופש הביטוי, אבל אם את לא תומכת בשתי מדינות שני עמים, אז את לא יכולה להרצות אצלנו, זה בלתי נתפס. כי חופש הביטוי הוא נורא נורא מוגבל. שימי לב, 48% מהסטודנטים בקולג' בארצות הברית כבר לא בעד חופש הביטוי, 40, זה כמעט חצי. זאת אומרת, מדינת ה-freedom of speech, הדור הצעיר שלה, הדור המילניום, בא ואומר, "No more freedom of speech, לא עוד חופש ביטוי." ורק מילה אחת לגבי מה שבני אמר. בקצרה. ממש בקצרה. יש חלוקה חדשה. היום את רואה שהשמרנים והימנים בכל העולם הם פרו-ישראלים. אלה שנתפסו אז כאנטישמים ישנים, הנוצרים, חגורת הנצרות, אלה עם הערכים השמרנים, פרו-ישראלים, הנאורים, השמאלנים הפרוגרסיביים, אנטי-ישראלים. כן, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב.